שני הארגונים האלה, חמאס וחיזבאללה, שהוכנו לאורך שנים כזרוע ארוכה נגד מדינת ישראל, אינם מהווים עוד כלי אפקטיבי בזירה כשלוח של איראן. ההישגים החשובים האלה יוצרים שינוי ביחסי הכוחות שבין ישראל לבין אויביה, ומאפשרים לנו, בדרג המדיני, לממש את מטרות המלחמה ולקבל כל החלטה מתוך עוצמה והרתעה, כדי להגיע למציאות שונה במזרח התיכון.